אז מה קורה חברים? היום אנחנו נשחק בפלטורה, שלדעתי זה משחק תכנות הכי טוב בארץ. אז כאן רואים את השלבים, שאני בעצם אכנס לשלב 2. אוקיי, בעצם רואים שעל המסך יש לנו שני עיגולים צהובים ושני עיגולים אדומים. והמטרה שלנו שתהיה שני עיגולים ירוקים. אז בעצם אנחנו נכנסים למסך הכללים. וכתוב לנו שעיגול צהוב, שהוא פוגש עיגול אדום, אז עיגול ירוק. אז בעצם יש לנו פה מסך שרואים את כל הקלפים שיש לנו, ובעצם יש לי קלף אחד שנקרא נוצר. אז אני אמשוך אותו לכאן, ואז כתוב פה שעיגול צהוב פוגש עיגול אדום, אז עיגול ירוק נוצר. עכשיו אני אפעיל את השלב. אז רואים שעיגול צהוב פוגש את עיגול אדום, אז עיגול ירוק נוצר. וזה גם על זמן, כמו שאתם רואים פה, יש לנו כזה קו שחור, שאם הוא מגיע עד לפה, אז השלב נגמר. וזה היה הסרטון שלנו.